אני הייתי חי בארץ, התחתנתי משם מפה, בלגיה. התוכנית שלנו הייתה לחיות בארץ. אנחנו חסידי חב"ד לובביץ', נכנסנו לרבי מלובביץ', ושאלנו אותו איפה לגור ומה להתעסק. אנחנו חשבנו רק על דברים בארץ, אבל הרבי אמר לנו למה אתם חושבים על ארץ הקודש ולא על חוץ לארץ כמו בבלגיה. הרבי אמר לנו המקום שלכם זה פה באנטוורפ. אז לקחנו את המזוודות ואנחנו פה. ואז ניסינו פה לעשות את כל הפעילויות, את הבית כנסת, את הפעילויות שאנחנו עושים לעיר. אז אנחנו כבר פה כ-40 שנה. המצב בעיר מבחינה אחת, בהרבה דברים זה אותו דבר נשאר. יש בעיה היום בפרנסה. המצב של הפרנסה הרבה יותר קשה ממה שהיה פעם. פעם היה יותר שפע, פעם היה יותר אפשרויות, היום יש פחות אפשרויות לאנשים, שזה עושה עול גדול להחזיק ולפרנס אנשים שאין להם. בממשלה, עוד פעם, בממשלה הגבוהה אנחנו לא יודעים, בעירייה אני חושב שזה פחות או יותר אותו הדבר, רק יש תמיד לכל אחד את הפחד שאם נכנסו לפה הרבה פליטים, והם מרגישים שהם הבעלי בית, זה עושה לנו את הבעיה, זה עושה לנו את הפחד מה הולך להיות. עושה לנו את הפחד שאתה שומע שמצדיקים ואומרים שזה בסדר, פיגועים שעושים אנשים בארץ, שהורגים ילדים קטנים שהם לא עשו כלום, או מפצמים פצצות באוטובוסים, זה מאוד עושה להרבה אנשים את הפחד מה הולך להיות. ולא רק זה, אני שמעתי את זה מתושבים בבלגיה, אנשים חשובים מאוד שאומרים, אנחנו מתחילים לחשוב מה יהיה בבלגיה עוד 30 שנה, עוד 50 שנה. אם אתה מכניס אנשים שלא מקבלים אליהם את הדמוקרטיה והמדינה, זה יכול לטווח החוק לעשות שינוי מאוד גדול אם אנחנו לא נתפוס את זה בזמן הנכון.